בדרך כלל אני אשתפת אתכם בטיפים ובטריקים שלי, אבל היום אני לא נותנת לכם מתכון. היום אני רוצה לשתף אתכם בטיפ קטן שלי לניקיון, כי כן, גם אני, כמו כולכם, צריכה עכשיו לעבוד לפני פסח ולנקות. אז הטיפ שלי קשור למוצר הזה. הוא הולך איתי כל השנה, אבל בפסח אני מאתגרת אותו. אז בואו תראו מה אני עושה איתו. מכירים את הסכומונים האלה? הבעיה איתם שתמיד למטה יש להם את החלודה. תראו את הקסם. 2 דקות. תראו את החלודה. אז שיהיה לכם חג שמח.